לפני כן אני אגיד לכם את הקטע שקרין עושה בבאר שבע, הייתי רוצה רק להגיד לכם שכל אחד מכם שמכיר אדם שבצניעות עושה למען אחרים, מוזמן לכתוב לקרין, הכתובת שלנו מופיע. בסדר? ואנחנו נעשה לו הפתעה ונגיד לו רק תודה קטנה וניתן לו את זה. יד אוחזת ביד, שזה הסמל של הנתינה. קרין, אנחנו עומדים לראות את ה-VTR שלך, 6 דקות של מעשה נפלא מצד סימה. בבקשה. שמי סימה שמחה אביב, ואני בת 60, חגגתי 60 לפני חודשיים. אני גרושה, 2 בנים, 4 נכדים, 2 נכדות ו2 נכדים. אמא שלי היא אומנית, אבא שלי הוא אומן. אני נולדתי ממש לתוך זה, והכי טובה הייתי בבית ספר באומנות. וכמובן שפיתחתי את זה, ונסעתי לחו"ל ללמוד, וככה התקדמתי, כאילו לקחתי סדנאות וקורסים וכל מיני דברים, כי כל הם לומדים משהו חדש. כל היצירות, קודם כל, הן משמעותיות וקשה לי אפילו להיפרד מהן. היצירה, אבל שהכי, אני כרגע, בגלל מחלה קשה שיש לי בגוף שקוראים לה מחלה פיברומיאלגיה, שהיא מחלה שלא הוכרה רק לפני 10 שנים, שכל הגידים והשרירים ואין השיער, הכל כואב, ואין טיפול למחלה, ולכן יצרתי את התמונה הזאת שעל הקיר, הדמות אישה עץ, כאילו, והעץ, הידיים נפתחות כאילו כל לשרירים, לגידים, לשיער. אז זאת תמונה שהיא מייצגת אותי, את הנכות שיש לי כרגע עם המחלה הקשה הזאת. יש ימים שאתה קם, כשבחורף יותר קשה אפילו, שאתה לא יכול באמת להרים אפילו כוס אחד ביד. אבל אני משתדלת לעשות על אף הכאב. אין ברירה, צריך לקום. אני מתמודדת עם ילדים חולי סרטן. מי אני? קטנתי. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא, כמו קרב חרוט על כף יד, זה יבוא, בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד, וחיכה רק שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השום. אני התחלתי להתנדב לפני 35 שנה עם ילדים מוגבלים, ואחר כך עדנה, יום אחד פגשה אותי עדנה ברק, מעמותת חיים, והיא ביקשה שאני אבוא למחלקה אונקולוגית ילדים. אני קפצתי בשמחה, כי פה יש את כל הסוכריות. אהבת חיי אינה אתה. איזה דבר זה. כשאני מתנדבת, אני מקבלת הרבה כוח, הרבה אנרגיה. זאת אומרת שאני באה הביתה יותר בריאה, יותר שלמה, יותר חזקה. הרבה, אנרגיה לגוף, כמו שמזרימים לבן אדם דם, ככה אני מקבלת כוח מכם. איך אני לא אקבל כוח? תגידו לי. חייכו. איך? תחכי שויה. שויה.
התאונה שלי קרתה, אני לא יכולה לקחת את התאריך המדויק, כי יש לי הפרעה בזיכרון, חסר לי הרבה מהזיכרון, מהתאונה. התאונה שלי הייתה ב-2005, הלכתי להפקיד צ'ק לבנק, דבר שאני לא עושה כמעט, כי בכלל לא מגיעה אפילו לבנקים. לא צריך. והלכתי להפקיד צ'ק, והוויזה שלי לא אמרו שאי אפשר דרך המכשיר, אז אמרתי, טוב, אז ידנית אני אעשה. כתבתי את הצ'ק, באתי להסתובב לקחת מעטפה, החלקתי עם הרגל אחורה, הדלפק פגע לי פה בראש, פיצץ לי שבר לי את כל הפנים פה, ונפלתי על הרגל הזאת ואחר כך על זאת, שכמובן עברתי 4 ניתוחים כבר, ויש לי עוד 2 ולהחליף ברך. וזהו, ואז התחלתי לצעוק, ולאט לאט כבר, בהתחלה התעסקתי בזה, כי זה עד היום הכאב הזה, הוא קשה, וזה מקים המון, בגלל זה אני רזה יותר. ואחר כך גיליתי שהרגליים לא מתפקדות, ואז גילינו שיש לי קרעים וצ'יסטות וכל מיני דברים. התחלתי עם ניתוחים. לצערי, גם בית משפט זלזל בי. נפגעתי נורא ממה שקרה. עכשיו היה משפט ואני פשוט התמודדתי בבית משפט. אין צדק בעולם פה. אני רוצה לספר לכם על יריד שמתקיים פה אצלי בחצר הבית, שמוקדש כולו לילדים חולי סרטן, ילדים מוגבלים, שאני מתנדבת איתם כבר 35 שנה. ילדים שהם כל עולמי. כל עולמי, לפני הכל. וגם מה להתנדב? אלוהים ישמור לי עליכם, יופי. הכי חשוב לי, זה לא השולחנות. אפשר לנוח בכלל, דקה לא. אני גם לא ארדם אם הייתי רוצה. בלילה עד הבוקר הייתי ערה. הראש שלי עובד על היריד שיבואו אנשים, שיהיה טוב, וזה, אני צריכה לצבוע את אלה עם זהב. אני צריכה לעשות מיליון דברים, מה זה? ולהכין כל תכשיטים, ואחר כך הכל יסדר עוד. יש לנו מטרה לרכוש, להשיג כמה שיותר כסף כדי לרכוש דברים חיוניים לילדים האלה. תאמינו לי, אתם לא יודעים מה זה לתת. לתת זה בלי לרצות לקבל משהו בתמורה. נתינה זה נתינה, בלי לבקש חזרה משהו. זה עושה אותך באדם אחר. תודה רבה לך, תודה רבה לך. מי זה עליי?